בקצרה. נולדתי בשנה... כמה שנים אנחנו מכירים? אוקיי. בקיצור, נמו בוא לכאן. קיצר, היינו בקמפינג אתמול, חברינו הטובים, ובדרך חזרה מהקמפינג, אז לא משנה, היינו בזיכרון אצל אמא שלו ואצל אבא שלו וכל מיני כאלה, והוא היה נורא לחוץ שאנחנו ניצא בשעה 6 בדיוק לכיוון תל אביב. ולמה? בגלל שהוא אמר שהוא חייב להביא איזה מחשב לצח, כדי שהוא עושה לו איזה טובה, והוא חייב שזה יהיה ב7, וגם ככה הוא מבקש ממנו טובה, זה לא נעים לו, וזה הזמן היחיד שהוא יכול, וזה חייב להיות ב7. ואני אומרת לו, תקשיב, זה לא הגיוני, אוקיי? אנחנו באים מהצפון, כדי לבוא לתל אביב שנייה, להביא איזה משהו, ואז חוזרים לארוחת ערב אצל ההורים שלי בהרצליה. ואני, כמו אישה טובה, ככה, חופרת, לא, זה לא הגיוני, זה לא הגיוני, זה לא הגיוני, זה לא הגיוני, כל הדרך. הוא אומר לי, אנחנו נדבר על זה כל הדרך? כנראה. אז היא אמרה לא, ואז אחרי שנייה כשהיא לדבר על זה שוב, אז אמרתי, אז כן? זה נשמע שאתם נשואים? איכשהו. בקיצור, אז הוא אומר שאנחנו חייבים להגיע, הוא אומר לי, תקשיבי, גם ככה אני מבקש ממנו טובה, ובאמת, כאילו, פשוט תשמחי עליי שזה הזמן היחיד וזה. טוב, בכל אופן, אז קרובי מתקשר, והוא אומר, תקשיבו, מה קורה וזה, ראיתם את הארנק שלי? אולי אנחנו התחלפנו בו עוד פעם, בגלל שיש להם ארנקים דומים. ואז הוא אומר לו, לא, אין לי את הארנק שלך, טוב, מסתבר שהארנק שלו נאבד או משהו, לא ברור מה קורה. עכשיו הוא התקשר אליי לפלאפון, ואז הוא אומר לו, תגיד, למה אתה לא זמין? מה קורה עם הטלפון שלך? אז הוא אומר, לא, כנראה שכחתי את זה ושמתי את זה באחד התיקים. כאילו, אנחנו עם קמפינג, מלא תיקים, מלא זה. אז הוא אומר, זה כנראה באחד התיקים. אוקיי. ואז פתאום, כאילו, ואז פתאום אנחנו בתחנת דלק בהם הדרך מתדלקים, ואז פתאום נמו מתחיל להילחץ, והוא אומר לי, רגע, פתאום שאני חושב על זה, מה קורה עם הטלפון שלי? באמת, לא ראיתי אותו כל היום, מה קורה עם הטלפון שלי? אני חושב ששמתי אותו בתיק, אבל אני פתאום, תקשרי אליי רגע. קיצר, אני מתקשרת, מצלצל, לא עונה, לא שומעים את הצלצול, אנחנו מבינים שיש בעיה. אוקיי, אז הוא מתחיל להגיד לי, רגע, פתאום שאני חושב על זה, כשהלכנו לדחוף עם ארליך את הג'יפ, כי הוא נתקע כאילו עם הג'יפ. כשהלכנו לדחוף עם ארליך את הג'יפ, אז אני פתאום זוכר שהנחתי... טוב לך שהוא נתקע עם הג'יפ? תודה, אחי, נתקעת על זה. שמחתי לעזור. אז הג'יפ נתקע כאילו בבוקר כשהיינו בקמפינג. זה שרואי לו לקח את הג'יפ ונסע. ואז הוא אמר לי, אני עכשיו מבין שכנראה שמתי את הטלפון שלי על אחד הגגות של המכוניות שם, כדי לדחוף, ושכחתי את זה שם. אוי, לא. אז תגידי, יש סוף טוב. סוף טוב. ספוילר. למה אתה מגלה? כן, נו, קצת מתח, אני הייתי במתח, בכל אופן. אז הוא אומר לי, אוקיי, כנראה שמתי את הטלפון על אחד הגגות, וכנראה מישהו גנב את זה. אז אנחנו מתחילים לאכול סרט, אוקיי, גנבו לך את הטלפון, מה הקטע עכשיו זה? ואז פתאום נזכרתי שלפני איזה שבועיים הוא הוריד אפליקציה, שהוא יכול לסמס לפלאפון שלו מכל פלאפון. אני נזכרתי. אני לא הורדתי את האפליקציה. כן. הוא התכוון להגיד לי, אני אשתמש באפליקציה, אבל לבד אמרתי לו, כאילו, רגע, בוא נשתמש באפליקציה, שאתה מסמס כאילו מהפלאפון שלך, מכל פלאפון לפלאפון שלך, וזה מחזיר לך מיקום GPS. אני בסייתי להיות וואלה, גאוני. אוקיי? בקיצור, אז אנחנו עושים את הקטע הזה של זה, וזה שולח מיקום GPS. לא משנה שזה שלח מיקום GPS של טיזן שלוח, ואני לא יודעת לקרוא מפה ולא מעניין אותי האפליקציות האלה, ואז הוא לחץ על המקום שהוא רצה שזה יגיע אליו, ואמר לי, הנה, זה מראה שזה בחוף בתל ברוך. ואז אני אומרת לו, מה? אוקיי. כאילו, אז הוא אומר לי, טוב, בואי, אנחנו... לא, יצא לך חדרה אף פעם. על הפנים. אפליקציה לא מומלצת. באמת, כבר עברנו את זה. תבין, את לא מבינה. נשמע הגיוני. זה לא מה שקרה, זה בכלל ברוך. בקיצור, אז הוא אמר לי, טוב, נוסעים לשם. עכשיו, אני לא נעים לי מזה שחפרתי לו קודם, ישבתי לו ככה על הסיפור עם צח, עכשיו יש קרייסס עם הטלפון, אני אהיה תומכת, אוקיי, יאללה, בסדר. אני לא כך מבינה מה התוכנית, נוסעים לשם ומה? בסדר, יאללה, בוא ניסע לשם, יהיה בסדר. אז אנחנו נוסעים לשם, הוא אומר לי, זה בחוף בתל ברוך, שם ליד הבסיס הצבאי, זה מקום שחלקכם אולי זוכר, שעשיתי לו שם מסיבת הפתעה לפני 5 שנים, ממש גדולה. ובקיצור, אנחנו מגיעים לשם,
עכשיו, זה לא החוף עצמו שיש כאילו מלא אנשים, יש כמה קבוצות של אנשים. אז הוא כאילו מתחיל לפלס את דרכו, כולו הוא בטוח לאן הוא הולך, ואני כזה הולכת אחריו, אוקיי, רגע, מה קורה? זה אומר שזה שם, זה שם. כן, הוא כזה אומר זה שם, ואני כזה, טוב, בוא נלך למצוא את הטלפון. בקיצור, אנחנו עוברים דרך איזה חבורה של מלא אנשים, ופתאום אנחנו רואים כאילו על הצוק, ואנחנו רואים שיושב שם איזה בן אדם לבד, נראה כמו איזה הובו כזה, איזה הומלס, כאילו כולו לבוש כאילו ממש מלוכלך כזה, עם בקבוק וודקה כזה, כמעט גמור, עם זה, יושב שם כזה לבד. כולו נראה מסומם כזה, הזוי. קיצר נמו בא אליו, והוא כזה מסתכל מסביב, מסתכל עליו, היה עוד איזה חבורה בגבעה ליד, מסתכל וזה כולו לחוץ כזה, ואז הוא אומר לי, נראה לי זה הוא, אז הוא בא אליו ועושה לו, אחי, אתה גנבת לי את הטלפון? ואז הוא עושה לו, מה? לא, משהו כזה. ואז אני כזה, כאילו, טוב, מה... ואז הוא צלצל לפלאפון, והפלאפון כאילו זה, אז הוא אמר לו, הוא מתחיל להתעצבן, אני שומע את הטלפון שלי מצלצל אצלך. רגע, תכלס, הטלפון לא צלצל. היה איזה בעיה גם בזה, וזה גם לא צלצל. אז התקרבתי, אמרתי לו, אני שומע את הטלפון! הוא שיתף פעולה גם. איך שהוא מביא לי את הטלפון, הטלפון לא תקל לצלצל. בדיוק, נכון. אז הוא אומר לו, אני שומע את הטלפון מצלצל. ואז הוא מתחיל לצעוק עליו, אחי, תביא לי את הטלפון שלי, שאני לא אתקשר פה למשטרה, תביא את הטלפון שלי, אל תעסק איתי וזה. ואני כזה עומדת מהצד, ואני כזה, טוב, כאילו, מה קורה, כאילו? ואז ההוא כזה, כולו מפוחד כזה, כולו זה, מסומם כזה, מוציא את הטלפון, מביא לו, ואז הוא עושה לו, הרי הארנק של קרובי חסר וזה, אז הוא עושה לו, ואם גנבת מאיתנו עוד דברים, אז תביא לנו את הדברים שגנבת וזה, ואז הוא מתחיל לפתוח את התיק והוא... מה את אומרת לו? רגע, הוא מתחיל לפתוח את התיק, ואז הוא כזה מוציא מצלמת וידאו, והוא אומר לו, זה שלך? אז נמו אומר לו, לא, זה לא שלי. ואז הוא מוציא עוד איזה שקית, מביא לנמו, ואז נמו צועק לו, תביא לנו את הדברים שלנו, תביא לנו את מה שגנבת מאיתנו, ואני מתחילה לצעוק עליו גם. אני עושה לו, אנחנו לא רוצים צרות, רק תביא לנו את מה ששלנו! תביא לנו את מה ששלנו! ואז כאילו, פתאום הוא כזה, כולו כזה מסומם, מוזר כזה, פתאום הוא קם כזה, ואני כולי מתרכזת בו לראות מה הולך לקרות, ספק כאילו הולך להרים בקבוק וודקה ולדפוק לנו בראש, ספק כאילו מפוחד הולך לברוח, לא ברור, אני קצת שומרת מרחק, בינתיים מסתכלת רק עליו, והוא כזה הולך, בורח, פתאום הוא מסתובב עם המצלמת וידאו ומתחיל לצלם אותנו. אז אני מסתכלת עליו ואני חושבת, מה הסוטה הזה מתחיל לצלם אותי עכשיו? מה הקטע שלו? ואז אני מסתובבת ואני מסתכלת על נמו, שכבר כמה רגעים לא הסתכלתי עליו, כי הייתי עסוקה בהזיה הזאת, ואני כאילו כולי לא מבינה מה קורה, פתאום אני רואה אותו שם על ברך אחת, אומר לי, תגיד מה שאמרת. אמרתי שפה זה המקום שבו היא ראתה לי מה זה שאוהבים אותך כל כך ואיזה כיף זה יכול להרגיש ושהיא תהיה אשתי ואיתי לכל החיים. ואז אני אמרתי לו, אתה צוחק עליי? מה זה? מה הקטע? ואז כאילו הוא המשיך לצלם אותנו וזה, ואז כאילו הוא פרס מחצלת והוציא שמפניה וזה. שחקן פרס מחצלת, ואני הוציא כאילו, שמפניה, כוסות. לא מבינה, מה קורה? אז הוא מראה לנו בסרטון שהוא כולו קורע ברך ומציא לי ואני כזה, אתה צוחק עליי? ואומרת לי, אתה צוחק עליי? כאילו כן, אבל אתה צוחק עליי? כן, ואז אני כזה, כן. טוב, שים. תעמיס. כל הכבוד.